שלום וברכה מוריי ורבותיי, דיברנו בעבר על כך שישנם אנשים רעים במרכאות שאין כוונתם לעשות רע כל כך, לפחות לא בצורה הרשמית של המילה רע, אבל עושים לנו נזקים מאוד מאוד גדולים. אלו אנשים שתמיד יושבים על המצפון שלנו ומסבירים לנו עד כמה אנחנו חוטאים ופושעים בזה שאנחנו לא עושים יותר למענם, עד כמה אנחנו בעייתיים ומפריעים להם בחיים, ועד כמה כל הווייתנו ומציאותנו גורמת להם לטורח ולכובד משקל על הצוואר. האנשים הללו לפעמים יכולים להיות קרובי משפחה, אנשים אפילו מאוד מאוד קרובים אלינו בעבודה, בחברה ובכל אחת מהחזיתות העומדות לפתחנו. האנשים הללו לא תמיד מתכוונים במודע לעשות רע, אבל עושים את הרע הזה הרבה יותר גרוע מאשר אותו אחד שרוצה לעשות זאת במודע. הסברנו שהתפקיד שלנו לסיים את היחסים ועד כמה שאפשר להתרחק או להתעלם מאותם אנשים, כי זה פוגע לנו בשלוות הנפש. ונשאלנו את השאלה הבאה: איך אני יכול לדעת אם האדם שעומד מולי הוא גם אותו אחד שעושה לי רע, או לחילופין הוא אדם שעושה טוב, רק שאני קצת מתעצל בלהחזיר לו טובה? התשובה היא חד משמעית, תלוי מה ההרגשה שלך לאחר הפגישה עם אותו אדם. אם עומד בפניך אני, שאתה מביא לו פעם בשבוע 5 שקלים חדשים, ובכל פעם הוא אומר לך אתה מיליונר, יש לך הרבה יותר, תתבייש לך, למה אתה לא מביא לי מעבר לזה? זו הרגשה רעה שהיא לא נכונה. כך לא מדבר אדם שעוזרים לו באמת. אם הוא ככה מתנהג, עליך להפסיק את היחסים איתו ולהסביר לו פעם ופעמיים ושלוש שאם הוא ישוב וידבר כך יותר הוא לא יראה ממך שקל, כי התחושה הרעה שהוא עושה לך לא מצדיקה את מתן הצדקה. אם הוא ישוב, אתה גם תשוב ותעשה למענו הכל. באותה מידה אדם שצורך ממך תשומת לב, או סיוע רוחני או גשמי, אם הוא מתנהג אליך בצורה שגורמת לך השפלה או הרגשה רעה, אתה אמור לעצור את זה. אם זה אדם כל כך מסכן, עד שהוא לא מבין את המשמעות של המילים שלו, זה אדם שגם אתה לא נפגע ממנו. ואם אתה לא נפגע ממנו, אתה יכול להמשיך להתנהג בצורה כזו. אבל מה שגורם לפגיעה בשלוות הנפש, עוצרים כאן ועכשיו. בהצלחה רבה לכולנו, ובעיקר במבחן הדקויות הזה, וברוכים תהיו.